הייתי הטופ מוטל של הארץ. בר רפאלי, משהו כזה? כן, לא בסכומים האלה רק, אבל יחסית אז הרווחתי הכי הרבה כסף. העבודה הראשונה שלי. להגיד לך שהרגשתי נוח? לא. את יכולה לראות שהייתי די מפוחדת. אם היית חוזרת אחורה, לא היית מצטלמת כך בתחתונים? לא הייתי עושה את התמונה הזאת. את מוצאת עצמך מסתכלת כל בוקר במראה בודקת, אם נולד איזה קמט חדש? ממש לא. כי אני לא גדלתי כך, לא ראיתי את עצמי יפה. אז אף פעם לא היה חשוב לי, ואחר כך פתאום נהייתי מלכת יופי שזה הפתיע אותי, אבל אמרתי, אוקיי. אז מה אני עושה עם זה? בגיל 57, מלכת היופי במיל אילנה שושן, היא עורכת דין טריה, מפיקת סרטים מצליחה בהוליווד, וגם מרצה ופעילה חברתית למען נשים. אבל מאחורי סמל הזוהר של ישראל של שנות ה-80, מסתתר סיפור חיים לא פשוט. אנחנו גרנו בבית שהוא היה עם חריצים שנכנס שם רוח, אבל חריצים בגודל כזה. כשהייתי תלמידת תיכון ובחופשת קיץ, עבדתי בדואר, שתפתי רצפות. מגיל צעיר שושן טיפלה בשלושה מאחיה שחלו בשיתוק מוחין. הם כלואים בגוף במשך 40 שנה, 50 שנה, שזה נורא. שניים מהם נפטרו בארבע שנים האחרונות, באחי הצעיר. עכשיו הוא בשורת האחרונה. ובנוסף, מבעלה הראשון נפרדה, לאחר שטענה שהוא נהג בה באלימות. הוא סיפר לי שהוא חיכה לי ליד הבית של ההורים שלי עם אקדח באוטו. היום שושן מחלקת את חייה בין תל אביב ללוס אנג'לס, בין הארוס כאן לילדים שם. זה היה חלום שלי. יואו. לחזור לארץ ולבוא. איך מגיעים לכלם כזה? קודם כל חולמים, אחר כך מגיעים. לאחרונה, הצד האפל של עולם הדוגמנות אליו נחשפה בצעירותה, היכה בה שוב, כשענת זמיר דוגמנית שהייתה סגניתה של שושן בתחרות מלכת היופי, הלכה לעולמה. ענת, מה נשמע? הסוף העצוב הזה היה אקורד הסיום הצורם של שנים ארוכות של עבודת דוגמנות, שאליה התלוו ייסורים וניסיונות להיגמל מסמים. ענת הייתה ילדה תמימה שהגיעה, אבל היא הסתנוורה מהגלמר של המחרת. והוא הוזמנה למסיבות והלכה. ומשם זה כבר מדרון חלקלק. תקחי ותקחי וזה, תנסי פה, תנסי שם. סמים. כשעשינו כמה עבודות ביחד, אז היא או הגיעה מסוממת לפעמים, או ישנה, יצא החוצה לישן. את זיהית את זה עליה? כן, וזה היה עצוב. היא אמרה את הדברים בפה שלה, היא אמרה שבשבילה היופי, היופי יכול להיות ברכה וכללה, בשבילה זה היה כללה, וזה נכון. זמיר התמוטטה ברחוב סמוך למקום מגוריה שבתל אביב, ונתמנה מבלי שאף אחד מחבריה ידע על מותה. פשוט הייתה ילדה טובה, אבל היא התבלבלה. ואף אחד לא היה שם להגיד לה, זה מסוכן לך. כל מי שהיה מסביב, היה עסוק בלנצל אותה. היום כמעט 40 שנים אחרי הזכייה ההיא בתחרות, לאילנה שושן יש בטן מלאה על הניצול בעולם הדוגמנות, והיא לא חוסכת בביקורת, גם נגד עצמה. ילדות צריכות לא רק לראות בר רפאלי ודוגמניות ופליטות ריאליטי, שהן מקבלות את הבמה. כי אז מה הם? אז זה מה שהן שואפות להיות. ואני קצת שותפה לזה שעודדתי נערות ללכת לדוגמנות. אני מרגישה כמו בבית. בלי מעצורים, משוחררת לגמרי. עודדתי אותם לבוא לסוכנויות. והתפקיד של הסוכנות הוא להגן על הדוגמניות. והם לא עשו את זה. הם השתמשו בהם כסחורה. כי זה עסק. ועסק בסופו של היום זה השורה התחתונה. כמה כסף אתה עושה. זה שאומרים לבנות שאין לכם, אתם יכולות ללכת לכבוש את העולם? לא. העולם מסוכן לבנות וצריך להכין אותם לזה. וכן, את יכולה לכבוש את העולם, אבל צריכה להיות זהירה. זה לא... העולם הוא לא בטוח לנשים. אני יצאתי לדגמן בעולם אחרי הצבא, קצת יכולתי להתמודד עם הדברים, אבל לשלוח ילדות בנות 16, 17, 15, זה פשע. אילנה שושן נולדה ב-1961 במעברה בכפר סבא, לשלמה שושן עובד בתעשייה הצבאית ולנוריה מגישה תה. אחי, אחותי, אמי ואבי. לך הייתה מגישה תה. בעירייה, כן. בעירייה. כן. אני לא מאמינה שהיה תפקיד כזה בכלל. כן, בעירייה ובהסתדרות היה תפקיד כזה. אני זוכרת אותה מהמשכורת הקטנה של אבי, הייתה שמה לכל ילד 10 לירות, חשבון בנק, כדי לצבור לנו חיסכון מהמעט שהיה. היא נעלה את הבית, היא נעלה את הכל. היא הייתה אישה מיוחדת, אני חושבת שהיא בעצם המודל חיקוי שלי אחרי הכל, של צריכה לדאוג להכל. את יודעת שאנחנו חיים, אנחנו לא חושבים, כי זו המציאות שהכרנו. לא היה רכב, נסענו באוטובוסים, לא אכלנו במסעדות, לא הייתה טלוויזיה. בסדר. את הטלוויזיה אצל המשפחה האשכנזית בשכונה.
לשושן שישה אחים, שלושה מהם חלו בשיתוק מוחין. הם פשוט משתתקים לאט, לאט, לאט. זה מתחיל בדיבור, רגליים, ומתפתח בגוף לאורך 40 שנה. זאת אומרת, עד שניים מהם נפטרו בארבע שנים האחרונות, והאחי הצעיר עכשיו הוא בשורת האחרונה. זה קשה, כי הם לא יכולים, מגיע למקום שהם לא יכולים לדבר, ואחר כך לא נשום, אבל הם כלואים בגוף במשך 40 שנה, 50 שנה, שזה נורא. אני לימדתי את אחי הקטן ללכת, ואז לראות אותו מדרדר כמו שאר האחים היותר גדולים שראיתי שמה קורה להם. זה היה לי קשה מאוד. וכשהוא הלך למוסד ואני הייתי חיילת, אז קניתי אותו, אז כל פעם שהלכתי לבקר אותו, לקחתי אותו הביתה. אז את חסרת אונים, את לא יכולה לעשות כלום. וזה גם הכתיב את כל הילדות שלנו. זאת אומרת, אחותי ואני, יחד עם אמא שלי, טיפלנו בהם. רחצנו ואכלנו ושתפנו אותם עם צינור בחוץ בחצר, כי כמובן שלא היה מקלחות וכאלה דברים, וזה גם היה בלתי אפשרי. כן, ואמא שלי הלכה עם קשים. בעקבות המצב הלא פשוט בבית, לעומת מה שהציע פנימיית הנוער, שושן עברה להתגורר בבן שמן. בשבילי זה הבית. אלה החברים שלך? כן. היי, רמי ורחלי. אהלן. היי. זה כן להיפגש. ושלושתנו רפתנים. אימא שלי לא רצתה שאני אצא לפנימיה, והייתה צריכה לחתום. ואחרי שביקרתי בכפר, כאילו, קלטתי איזה הזדמנות יש לי. זה גן עדן. קצת קשה לי לדמיין, סליחה, אותה שוטפת רצפות, מקרצפת, עובדת במשק, אז חולבת. אז תראי לך מה זה לנו, שאנחנו, אילנה תמיד בשבילנו הייתה מועצת תלמידים, ועדת קבוצה, okay. ושהיא זכתה, זאת אומרת, זה כאילו האבסורד שזה הפתיע אותנו, שזה מה שכאילו היא זכתה בו, להיות מלכת יופי. בשבילנו היא הייתה מנהיגה. פוגש את חברות ותיקות? כן, יש לי סימפתיה אליהן. הייתה תקופה טובה. אנשים אמרו כאילו, ילדי פנימייה או ילדת מוסד, אמרתי לא, אני הרגשתי שזה פריבילגיה. ותמיד דיברתי על הכפר, כי גם באיזשהו מקום להוריד את הבושה מהעניין הזה של ילדים שיוצאים לפנימייה, כי אני רואה בזה הצלחה. כשהיית ילדה כאן, ברפת, האמנת שתגיעי למה שהגעת בחיים? לא הייתי מוטרדת עם זה, אבל כל דלת שפתחתי, רצתי בה. בזה שצאתי החוצה, וכשאני הייתי מלכת יופי, וכאילו כל הספרדים, האבא שלהם והמרוקאים, האבא שלהם כבוד גדול שאני הייתי מלכת יופי, אני לא הבנתי את זה. האם הייתי שכמעט בגלל שהייתי מזרחית לא נבחרתי? היה שם קטע. זה לא היה מקובל שבחורה מרוקאית תיבחר. כל האנשים שעבדו שם היו אשכנזים, ואתה בדרך כלל בוחר אנשים שדומים לך. ואני שמחה שעשיתי את השינוי הזה. בגיל 17 נבחרה לנערת היופי של ישראל, ובהמשך לסגנית לנערת היופי העולמית. ועם התעודות האלה התגייסה לצהל. כן, פה שזכיתי בנערת היופי, כן. עין אתמול מהצבא. מאוד רציתי להתגייס לצבא. כאילו לא היה שום פנים באופן מצב שאני מוותרת על גיוס. אפילו עם הנשק. בטירונות. במהלך שירותה הצבאי חלה מפנה בחייה, כשזכתה בתואר מלכת היופי של ישראל. הדרך לדוגמנות מעבר לים הייתה קצרה, אבל שושן בגיל 23 נישאה בפעם הראשונה, נישואים שהחזיקו מעמד רק כמה חודשים, לאחר ששושן טענה לאלימות מצד בן זוגה. הוא החליט לנהל לי את החיים, ואמרתי לו תודה. הוא היה אלים? גם. פיזית גם? גם פיזית. הוא סיפר לי שהוא חיכה לי ליד הבית של ההורים שלי עם אקדח באוטו. וזה דבר שאי אפשר לתקן. וגם אפשר לדבר עליו, אני מדברת על שנות ה-80. אז הדבר הכי שיכולתי לעשות זה ללכת ולא להסביר, כי לא יכולתי להסביר. הוא ניתן לך ללכת בקלות? לא. זה היה המקח של לקבל את הגט מול הבית שההורים שלו בעצם קנו עבורנו.
מיד אחרי שגמרנו את העניינים ברבנות, למחרת, שבוע אחרי זה עליתי על מטוס ונסעתי והתחלתי חזרה את הקריירה שלי באירופה. מעבר לים, בעולם שבחוץ נראה זוהר, שושן גילתה את הצד האפל של תעשיית הדוגמנות. אנחנו שומעים את הסיפורים שהיו בימים האלה, בכל דירות הדוגמניות, על הסמים. את יודעת שזה שם, ואת כל הזמן ערנית. לא שתיתי אף פעם אלכוהול. ראיתי את האנשים הולכים לשירותים וחוזרים. ואז הסבירו לי למה. לא הלכתי למסיבות. לא עניין אותי הזוהר. הייתי שם לעבודה. נסעתי לניו יורק, ואחר כך נסעתי ללוס אנג'לס, וזה היה כאילו איפה אני יכולה להיות הכי יעילה. לא חלומות של גלאמר. בשבילי זה תמיד זה היה כמה עבודה אני יכולה לייצר וכמה כסף אני יכולה לייצר מזה. כי בסוף היום זה החירות שלי. זה הסתכלות נורא פרקטית. לגמרי. כל הזמן להתקדם. שבועיים אחרי התחרות שהצלצלו להזמין אותי לארוחת ערב עם רוברט דה נירו, כי הוא התארח פה בעיר וקישטו לו את השולחן בבחורות יפות, אני אמרתי בצורה הכי בוטה. אמרתי, לא הייתם מתקשרים אליי לפני שבועיים, אל תתקשרו אליי עכשיו, וסגרתי את הטלפון. לא באמת רוצים אותי. מחפשים קישוט לשולחן. זה הכל ביזנס. אז צריך להסתכל שם ולהגיד, אוקיי, אז מה לי יוצא מזה? ארוחת ערב עם רוברט דה נירו. אכלתי עם רוברט דה נירו ארוחת ערב בניו יורק, כשדיברנו שהוא ישחק בסרט שלנו. אז בסוף אכלתי ארוחת ערב עם רוברט דה נירו, אבל לא כקישוט. שושן לא הסתפקה בעבודת הדוגמנות וחלמה להצליח בהוליווד, מאחורי הקלעים. שם הכירה את מפיק הסרטים משה דיאמנט ונישאה לו כשהייתה בת 30. נישואים שנמשכו 22 שנה. לדיאמנט ושושן שני ילדים שמתגוררים בלוס אנג'לס, מייקל בן 27 ואלי בת 25. אני שומרת את כל הדברים שהם מכינים לי למאדרס דיי. מה, את כזאת? את נוסטלגית? אני... ברמות שזה פשוט מביך. אני שומרת את כל הנעליים שלהם. לא נכון. יש לי ארגז עם כל הנעליים. יש לי ארגז עם השמלות. היה איזשהו ניסיון לתת לילדות שלא הייתה לך? עד היום, אני חושבת על זה כל הזמן. כשהילדים שלי נולדו, אני זוכרת שאמרתי, הלכתי לפסיכולוגית ואמרתי, אני את מאמם. ולא היה לי. מהרבה בחינות. כי פיזית לא הייתה, וגם הייתה חולה ולא הייתה שם. ואני חושבת שהדמות הזאת של אימא בחיים היא מאוד חשובה. זה מה שרציתי להיות תמיד ליד הילדים שלי, והעובדה שאני עכשיו כאן, אז זה אחד הדברים שכאילו קשה לי בעניין הזה, שאני רחוקה מהם, אז זה הדילמה שלי בעצם היום, לחלק, איך לחלק את הזמן שלי, כי טוב לי בארץ, אני אוהבת להיות כאן, אני עושה פה הרבה דברים. How cool is that, that your mother was working alongside Nicolas Cage? It's so like cool in retrospect, but it's one of those things that I grew up with both of my parents working in film. Mm-hmm. I always find myself texting somebody that's famous, but I view them as like a family friend. See them in a movie on a plane, I'll be like, I saw who? You. No, like Uppa did so many movies with Jean-Claude Van Damme. So. Yeah, but now it's oh, Jean-Claude, your yeah. friend. You don't yeah. even use his last name. Jean-Claude. Yeah, it's אנשים שהיו אצלנו בבית. תהיתי, כשנסענו לסרט עם מייקל דאגלס. אנחנו נטסנו ביחד איתו, כן. אז את מוצאת את מייקל דאגלס, מגיש לך. מגיש לך צהריים. בחיים שאחרי הדוגמנות, שושן פועלת לעצמת נשים. לאחרונה החלה גם להרצות לנשים, למען ידעו את זכויותיהן בהליכי גירושים. 30% מהנישואים בישראל נגמרים בגירושים. השגת הרבה יעדים שרצית אולי את כולם. אתה, זה גם ניסיון ותהייה, וגם לשים מטרות וללכת עליהן, אבל אני גם מרשה לעצמי לשנות את המטרות, למרות שיכול להיות שהסביבה תשפוט, אבל בסוף היום זה החיים שלי, אז אני מנסה לא לחשוב מה יגידו, או איך ישפטו אותי, כי אני חושבת שאני הכי... אני השופטת הכי קשה של עצמי. כשאני פותחת את הדלת, אני תמיד אומרת, תודה רבה אלוהים. כאילו, אני לא לוקחת את זה כמובן מאליו.